תתחדשי. טורנדו אינברטר, מזגן מדהים. וואי וואי, אם קודם היה לי קשה לצאת מהבית, עכשיו בכלל טורנדו לוקח. אני אגיד לך יותר מזה. גם בחיסכון בחשמל, טורנדו אינברטר לוקח. חיסכון? בוא אני אגיד לך על חיסכון. בתור הפרזנטורית, אני קיבלתי טורנדו אינברטר במחיר של מזגן רגיל. בואי נעמי, עכשיו בטורנדו, כולם משלמים על האינברטר מחיר של מזגן רגיל? כן? כי אני קיבלתי גם שלט. בטורנדו אינברטר לוקח עם 7 שנות אחריות מלאה ועד 50% חיסכון בצריכת החשמל. בלעדי לטורנדו, טורנדו אינברטר עם מחיר של מזגן רגיל. יש מזגן ויש טורנדו.